90 הדקות האחרונות של העונה הרגילה לפנינו, הגענו למאני טיים של העונה. בית"ר ירושלים מארחת את הפועל תל אביב בידיעה שזה כבר לא תלוי רק ברגליים שלה, ובכל זאת ניר קלינגר והשחקנים שלו הערב חייבים את הניצחון, גם אם הם יישארו בפלייאוף התחתון, הם לא רוצים להסתבך במאבקי הירידה. בסיבוב הקודם בית"ר הנחיתה מהלומה כבדה על הפועל תל אביב, שניצחה אותה במושבה 3-0. הערב זאת לא תהיה משימה פשוטה עבור בית"ר ירושלים. הפועל תל אביב שולחת הרבה שחקנים קדימה. גני עכשיו רואה את כל המגרש פרוס, בוחר את צד שמאל. פירסמן נמצא פה בעמדה טובה. הנה הטיה, נכנס טוב לרחבה פירסמן. קלטינס כמעט חוטף, והכדור הזה יוצא לקרן. קלאודמיר, הנה הוא מקפיע, קרן טובה, והפועל כמעט כובשת. הכדור מורחק ממש מקו השער, ועכשיו זה יוצא לחוץ. היה שם שחקן שעמד עד ניצן פירסמן לעצור אותו מלהגיע לכדור. שוב קינדה עם הקרן, זאת הקבעה יותר טובה. יש כבר עוד כדור בתוך הרחבה, ומספיק כדור אחד לדעתי. לקס היה בטוח שזה הכדור של המשחק וניסה להוציא מתפרצת. מה אתה אומר? פנדל. אין פה מה להגיד, פנדל, הוא תופס אותו 3 מטרים בלי כדור. קאיו לחפש את המסגרת של איתמר ניצן. זה כדור טוב! וואו! זה לא היה רחוק מה-1-0 של הפועל תל אביב. ממש לא היה רחוק. רבע שעה לסיום המחצית הראשונה. קצת דאח לו המשחק בדקות האחרונות. הנה ולסקיס מוריד עוד כדור. איזו טעות של קחילה. וזיקרי יעשה מזה 1-0 להפועל. לא, יש נגיעת יד. כן, קודם לכן. יותר מזל משכל. כן, המזל של קחילה זה שלפני זה ולסקיס לדעתי הכדור נגע לו ביד. קינדה יפה עם הכדור, צריך למסור. הנה ורד, איינבינדר. לא יאומן, לא יאומן. איזו סיומת רעה של דן איינבינדר. זה הפער בין הימין לשמאל של איינבינדר, וגם הוא יודע ששחקן ברמתו חייב להבקיע משם, וזה התחיל מאיבוד כדור של ולסקיס. כחלוץ מטרה, אתה לא יכול לאבד כדור כל כך בקלות, שמור. שוב ולסקיס. קלאודמיר. פירסמן בצד שמאל, קלאודמיר רואה אותו, איזו הקבעה נהדרת. הנה ההזדמנות, ולסקיס לרשת החיצונית. זה היה יפה. כן, ולסקיס חסר ביטחון מול השער. חלוץ עם ביטחון, נוגח את זה לפינה הרחוקה. איזה כדור של קלאודמיר רואה את פירסמן, מצטרף מהצד השני. פירסמן לא היו לו הרבה אפשרויות, אבל עושה את הדבר הכי נכון. כדור רוחב בין ההגנה לשוער. קלאודמיר. זה תרגיל מתוכנן של הפועל תל אביב, אבל תראה, ספורי כועס עליו שהוא לא מסר לו כדור שטוח. הנה הכדור, כדור מעניין שכמעט הולך פנימה. זה היה הכי קרוב. טל קחילה נגח אחורה, פספס את המסגרת. הבאה מצוינת של קינדה בין ההגנה לשוער. לבקוביץ', טעות לא אופיינית. לא מזהה נכון את המעוף של הכדור, מפספס ביציאה. קחילה עושה הכל נכון. מחליק את הכדור אחורה. עידן כהן עם הכדור. זיקרי. הרבה זמן לא הזכרנו את זיקרי. שוב כהן. כדור חזק מדי, עובר מעל כולם, אבל פירסמן תמיד נמצא בהתקפה יותר מאשר בהגנה הערב. זהו ניר לקס. וקלאודמיר מפציץ את היציע דווקא. עכשיו גנדה. שוב פירסמן. זה כדור טוב, הנה הזדמנות, הצלה גדולה של ניצן, שוב ספורי, עוד הצלה של ניצן. איתמר ניצן עם 2 מהלכים גדולים, מונע שער. ספורי ראה שהשחקנים באמצע מסתירים לניצן, ובחוכמה ניסה לבעוט לפינה, בעיקר השנייה כבר הייתה למרכז, אבל זה שניצן קלט את מה שספורי ניסה לעשות, פשוט אינסטינקט נהדר, עדיפה טובה, הצידה. 3 דקות תוספת זמן. אוי, איזה איבוד כדור של רלי.
אבל מכבי נתניה חוזרת מפיגור של שני שערים. בואו נראה את עבד, צריך למסור לגנדה. עבד רוצה להבקיע לבד. עבד! כן! הפועל תל אביב מנצחת את המשחק הזה בדקה ה-91. אחמד עבד! איזה שער דרמטי! הקהל של הפועל פורץ למגרש לחגוג עם השחקנים. לא יאומן! כאילו הפלייאוף העליון חשוב להם יותר מאשר לביתר. פעם ראשונה העונה שהיא תנצח משחק שני ברציפות. כמה עבד רצה את הגול הזה. ניסה פעם אחת, ובפעם השנייה הוא מכניע את איתמר ניצן. הפועל תל אביב בניצחון גדול גדול כאן בטדי. והפועל תל אביב הולכת לעבור את בית"ר ירושלים בטבלה. הפועל תל אביב, הקבוצה שיזמה היום יותר, גם כשהיא לא הייתה טובה. לעבד היה כל כך הרבה זמן, התבלבל בפעם הראשונה, לא בפעם השנייה. ובית"ר ירושלים מקבלת גול שהגיע לה. והנה השריקה האחרונה, הפועל תל אביב חוגגת בטדי. כל כך הרבה שנים זה לא קרה. אחמד עבד, גיבור הניצחון של האדומים.